زعلي يا نشيم وتيود بتمرع لو مر على جيز الربانين شي تيرو لي كنيس نهر بيت زي دور نخل لو يدوري معنام ايه الرب عنام شي تير دبار كذي زي رمام كتب مش عوشي دبار كذي حياب كريت بيسات هر بيت كيف زي كيف مش كنو بطولات كل من الداء نزرك على أفتر ما إذا كنا تبعي متين مين شنو نقع بميت نقع بمين شنو تبعي بميت كتبه أنه الرفش اللي قاعد تطمع على حريبه بإن تكنا أفلو يعزي إلف تبيلوت إلى عاد شهزو على بإف براد وما دي أبو مشاهدة كانوا يعزي براد وما عسيريت شعك أكبر عزو ويعزي عسيريت ואז יקיים הפסוק וזרקתי עליכם מים טהורים ותרתי מקום תרמותיכם כן? רק אחרי תבילה והזעת פרה אלומה נעשה נתונים טהורים כי מי נדע לא זו רק עליו תמי יהיה עוד תמות טובו לכן אין היום אחד בישראל שהוא לא תממת לכן כמו שראיתם עליו, ושם השכינה שורה, רצו לנו להיכנס. כתוב, ויהיו עיניים ודבי שם כל הימים. אפילו אחרי החורבן, אפילו אחרי שכינה שורה שם. בלי תקילותה, לכל תל המערבי, לא יודעת שכינה משם. לכן, נשאר הקודם בקדושתו. ושימותי את בקדושכם. ושימותי שממה. אפילו שיש יממה, בקדושכם, יש בקדושה. לכן אסור לנו להיכנס שמה. אסור לשום יהודי לכרת. מה זה כרת? כמו שאוכל ביום הכיפורים, חייב כרת. כמה זה דבר חמור? שאנשים, ישראל מפתה אותם, שילכו להתפללו מנחה בהר הבית, כאילו מביאים את המשיח. זה טעות. בשביל זה כרת. יוצא סחרה בהפסדם, כן? לכן, רבותיי, מצווה להודיע לרבים, כשאנשים תיירים מחוץ לארץ, באים לפה, לא יודעים גודל העוון הזה, ונכשלים, נכנסים לבקר בהר הבית, בבית המקדש, ועוברים על הסוג של כרת, עבר עליהם, הם מתקנים, לא יודעים, כי לכל העם שגה. מצווה גדולה לפרסם את זה ברבים, שידעו כולם, אסור להיכנס להר הבית. יש בזה איסור כרת, כמו שכותב הרמב"ם, גמרן עסקי כמודעת הרמב"ם. ככה עשו כמה אחרונים, מגן אברהם, דברי אמת, ועוד ועוד. לכן, כל אחד ואחד ישתדל לפרסם את הדבר, שכנכנס להר הבית, יש בו כרת.